שבת שלום למשפחת שבט אלמוג ממשפחת דגן. על פי בקשת נועם, היא ביקשה להתחיל בדגש ישראלי. כלומר, שישי שבת ישראלי, הדגש הוא המילה ישראלי. וחשבנו, מה ישראלי ושייך לרוח התקופה, ואיפה שאנחנו עומדים היום. ואנחנו מסתכלים ימינה שמאלה, ורואים שגם בארץ מכורתנו, ישראל, וגם בארץ מחייתנו, פלורידה, נדמה ש... ושימו לב, המילה באנגלית ובכל העולם זה COVID-19. באנגלית COVID אין לזה שום... COVID, אין לזה שום משמעות. אבל בעברית המילה COVID זה כבד. זה ישב על כולנו, כבד, כבד. ועכשיו אנחנו מתחילים לצאת החוצה. וצריכים לצאת, ולא לפחד. וללכת ישר לדרכנו ולהמשיך בהלאה. ומיד עלה לנו האסוציאציה של שיר נבואי. וכך כמו נקרא, שיר נבואי קוסמי של יוני רכטר ואלי מוהר, שכתבו במילים שלהם אז, לפני הרבה שנים, לך ישר, לך לבד, אל תפחד, אל תכעס, לך תמים, לך אחד. אז מברכים את כולנו גם בישראל וגם בפלורידה שנצא סוף סוף לדרך מהמשבר הנוכחי. מאסטרה, בבקשה. לך תמים, לך אחד.
תכעס, לך דביר, לך שבת שלום. ושוב שלום לכולם. היום הרבה מאוד נוטים להפריד, להבדיל, בין דתיים וחילונים, בין ימין ושמאל, גברים ונשים. אנחנו מאמינים שכוללם יחד. ואחד הדברים היפים שנזכיר פה לכולם, שהשיר היהודי מספר אחד בתבל, ניתן לנו על ידי אישה יקרה בשם נורית הירש, שאמרה שהוא כבר לא שלה, הוא שייך לעם ישראל. ובברכה שהיא כתבה, אנחנו רוצים לברך את כל שבט אלמוג. אז מה נאחל? מה נאחל לכולנו בשנה הבאה? הרי זה ברור, שנהיה ביחד, שלא נצטרך לחגוג ימי שישי וחגיגות אחרות ואירועים בזום, שנהיה איתכם ונשיר איתכם וכולנו ביחד בשבט אלמוג בשנה הבאה. אקשן.
תמיד.